די בראשית, אנחנו בבראשית, וקראתי לשיעור והיא אור, וקראתי לו והיא אור לפני שסיוון רב מאיר פרסמה את השיעור שלה וקראה לו והיא אור, אז שתדעו שלא העתקתי. השיעור מוקדש כמובן לשלום החטופים, לזכר הנרצחים, השם ייקום דמם, להחלמת הפצועים וכל הלבבות השבורים, להחזרת החיילים והחיילות הביתה לשלום ולניצחון עם ישראל. אמן. אז בשמחת תורה, שזה היה יום הולדת שלי גם, נשבר לנו הלב. ואצל רובנו עדיין מדמם. קשה להבין, קשה להכיל, קשה לתפוס את גודל האסון. גם מי שבארץ קשה, זה קשה נורא, זה לא, זה בלתי נתפס. ועוד לא סיימו למנות את מספר ההרוגים, עוד לא זיהו את כולם, לא כל המשפחות קיבלו עוד הודעות. זה לא נגמר. זה עוד לא נגמר. וזה קשה. ההמלצה היא, דרך אגב, אני רוצה שתדעו, היא באמת לנסות כמה שפחות לחשוף את עצמכם לחדשות, כמה שפחות לחשוף את עצמכם במיוחד לתמונות ולוידאויים, כי הדברים האלה נחרטים בנשמה ונחרטים במוח. העיניים זה הדבר הכי קרוב למוח, וזה קו ישיר. ואנשים שהם רגישים יותר, זה עובד, זה עוד יותר קשה, וזה יכול להישאר שנים על גבי שנים. יחד עם זה, אני רוצה כבר להגיד לכם שתדעו, כי אוטוטו חנוכה, לאור הגנוז שבנרות חנוכה יש סגולה למחוק מראות קשים. אז מי שיושבת ומסוגלת לשבת באמת 30 דקות מול החנוכיה ולהביט באור, זה אמור למחוק. אצלי זה לא עבד, לכן אני גם מאוד נמנעת לא להסתכל, כי זה לא מחק לי את העבר, אני לא צריכה להוסיף עוד, אבל רק שתדעו שאם מישהי בכל זאת, במקרה, עבר לה ליד העין משהו, ראתה משהו, נצרב לה במוח, לאור הגנון של נרות חנוכה יש סגולה, ככה אומרים, למחוק מראות קשים. אז אנחנו אומרים, נשבר לנו הלב, כואב לנו, כבד לנו בלב, והלב הזה שאנחנו מדברים עליו זה בדיוק הלב שהיינו אמורים לשמוח איתו בשמחת תורה. כי בשמחת תורה אנחנו מסיימים את ספר דברים, מסיימים את חמישה חומשי תורה, ומיד מתחילים מבראשית. מיד, באותו מעמד, לא מחכים אפילו שנייה. מיד מתחילים מבראשית. מסיימים את וזאת הברכה, את הפרשה האחרונה בספר דברים, ומיד מתחילים מבראשית. וזה, פרשת וזאת הברכה זה פרשה שמלאה ברכות, והיא גם מאוד מיוחדת במובן הזה שהיא אף פעם לא נקראת כמו כל הפרשות בשבת, אלא רק בשמחת תורה. זאת אומרת, זה לא פרשה עם כל הפרשות שעוברת משבת לשבת, שכל שבת יש פרשה אחרת. פרשת וזאת הברכה נקראת, אם זה שבת לשבת, אבל היא נקראת רק בשמחת תורה. וזה נורא מעניין לראות ויפה שזה, שבתוך כל הסיפור הזה נמצאת המילה לב, ואיפה אנחנו רואים את זה? ספר דברים, חומש דברים, זאת הברכה מסתיים בפסוק, ולא קם נביא עוד בישראל כמשה, אשר ידעו השם פנים אל פנים, לכל האותות והמופתים, אשר שלחו אדוני לעשות בארץ מצרים, לפרעו ולכל עבדיו ולכל ארצו, ולכל היד החזקה ולכל המורה הגדול, אשר עשה משה לעיני כל ישראל. נגמר באות, למד. ואז מתחילים מיד בראשית שמתחילה באות בית. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. אז מסיימים בלמד ומתחילים בבית, ולמד ובית ביחד זה לב. אז יש לנו הלב שלנו, הלב של שמחת תורה, הלב שזה התורה שלנו, הלב של עם ישראל. זה נורא יפה לראות את זה, כי אנחנו הרבה פעמים מדברים, שומעים על כל מיני מדע בדיוני, על קפיצות בזמן, על קיפולים בזמן, על כל מיני דברים, ותחשבו את זה שבעצם לוקחים את הספר תורה, הוא עגול הרי הספר תורה, ועושים לו ככה, ומחברים אותו, ומהחיבור הזה יוצא לב, כי הלמד מפה והבית מפה, שבעצם כביכול לא היו אמורים בכלל להיפגש, כי זה בהתחלה וזה בסוף, איך הם נפגשים, אבל כשאנחנו עושים את זה כמו שאנחנו עושים את זה, הספר תורה עגול, יש את העץ חיים, והספר תורה הוא עגול. כל הדברים בטבע דרך אגב הם עגולים, אם תשימו לב, רק אנחנו עושים מרובעים,
אבל כל מה שבטבע הוא עגול. הגזעים, הפרחים, הכל עגול. סלעים, הכל עגול. גרגירי חול, הכל עגול. רק אנחנו בונים מרובה. אז העיגול הזה, זה כמו קיפול כזה של הזמן, שאנחנו מקפלים את הסוף עם ההתחלה, ואין סוף ואין התחלה באותו רגע. זה הכל אחד, זה מעל הזמן, זה מעבר לזמן, וזה בעצם המהות של הקדוש ברוך הוא, שהוא היה הווה ויהיה. הוא מעל הזמן, אין זמן כאן. וזה הלב שלנו, והלב שלנו נשבר. ממש נשבר. לא קולטים מה הולך. את אותו, את הלב הזה, זה אותו לב ששבוע קודם, במשך שבוע שלם, נעננו את ארבעת המינים כנגד הלב. הנעונים של הלולב, אני יודע, נשות מזרח לא מנעניות, לא נוסעות נטילת לולב, אבל אשכנזיות כן. אז שמנעניים את הלולב זה תנודות של קדימה ואחורה מול הלב. מהלב אל הלב זה הולך. ובעצם אם אנחנו מסתכלים על, אם אנחנו נזכרים בעצם על מה החזקנו ביד, מה זה היה שאיגדנו ביחד, אז אנחנו יודעים שארבעת המינים מסמלים את עם ישראל. אתם יודעים את זה, נכון? ארבעת המינים מסמלים את, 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 את חג ישראל, את עם ישראל. אני תכף, אני אגיד לכם, כתוב את זה ביקרא רבה. מה אתרוג זה? יש בו טעם ויש בו ריח. כך ישראל, שיש בהם בני אדם, שיש בהם תורה, ויש בהם מעשים טובים. אומרים, האתרוג מסמל חלק בעם ישראל, שיש לו גם טעם וגם ריח, כמו לאתרוג. הטעם והריח מסמלים אחד תורה, זה הטעם, ומעשים טובים, הריח. לאתרוג יש גם וגם, מושלם, יש לו גם את זה וגם את זה. כפות תמרים, אלו ישראל, מה התמרה הזו יש בטעם ואין בריח? כך הם ישראל, יש בהם בני אדם שיש בהם תורה ואין בהם מעשים טובים. התמר מייצג חלקים בעם ישראל של אנשים שיש בהם תורה. יכולים להיות תלמידים חכמים, יודעי הלכה, מדקלמים את כל התורה בעל פה. יש להם טעם, אבל ריח אין להם, מעשים טובים אין להם, מצוות אין להם, דרך ארץ אין להם. זה גם, גם זה יש בעם שלנו, כאלה חלקים. וענף עץ אבות, שזה הערבה, אלו ישראל. סליחה, ענף עץ אבות זה הדס, אלו ישראל. מה הדס זה? יש בו ריח ואין בו טעם. כך ישראל, יש בהם בני אדם שיש בהם מעשים טובים ואין בהם תורה. הדס מסמל את החלק, את החלקים בעם ישראל של אנשים, שיש בהם המון מעשים טובים, המון צדקה, המון טוב, המון דרך ארץ, המון יכולת לתת ולעשות למען אנשים אחרים, אבל אין להם תורה בכלל, לא יודעים תורה בכלל. לא פתחו ספר, או לא יודעים שום דבר, לא מכירים את ההלכה. אנחנו מכירים גם כאלה בעם ישראל. וערבי נחל, שזאת הערבה, אלו ישראל, מה הערבה הזו אין בה לא טעם ולא ריח? כך הם ישראל. יש בהם בני אדם שאין בהם לא תורה ולא מעשים טובים. יש בעם ישראל גם חלקים שהם אין להם, לא יודעים תורה, לא מקיימים מצוות, וגם לא מלאים, אין להם דרך ארץ. הם לא אנשים, לא, הם עוד לא שם, עוד לא הגיעו לשם. ואומר הקדוש ברוך הוא, ומתי הוא מתעלה? כשהם נשואים אגודה אחת. מתי עם ישראל הוא עילוי? מתי עם ישראל הוא חזק? מתי עם ישראל הוא בלתי ניתן לפיצוח ולניצוח? כשאנחנו כולנו מאוגדים ביחד, כמו ארבעת המינים. ואז אי אפשר, אין עלינו, אי אפשר לשבור אותנו, כשאנחנו ככה ביחד. רק שכולם ביחד מבינים שאנחנו עם אחד, רק אם יש מקום לכולם. אי אפשר להוציא אחד ולהגיד, אתה לא שייך לפה, כי אנחנו צריכים את כל ארבעת המינים כדי לברך. אי אפשר לברך, אי אפשר לעשות נטילת לולב, אם חסר איזשהו משהו, אם אין לנו, אני חושבת ששני הדסים ושלוש ערבות, ואחד לולב ואחד אתרוג. אם אין את זה בדיוק, אי אפשר, זה פסול, אי אפשר לברך על זה. אם יש אתרוג והפיתם שלו שבור, אי אפשר לברך עליו. אם יש לולב והוא מפוצל, אי אפשר לברך עליו. זאת אומרת, זה צריך להיות בדיוק כמו שזה. אם אתה בלי תורה ובלי מעשים טובים, תהיה בלי תורה ובלי מעשים טובים, ואנחנו צריכים אותך. כי בלעדיך אנחנו לא שלמים.
אנחנו לא שלמים בלעדיך, אנחנו לא אגודה אחת, אנחנו לא יחידה אחת. ואת כל זה עושים כנגד הלב, להזכיר לנו שאנחנו חייבים לאהוב עם כל הלב, גם מישהו לא כמונו, גם מישהו לא נראה לנו, גם מישהו אחר מאיתנו. למה? כי גם הוא ישראל. אנחנו אמורים לאהוב את כולם. ואתם יודעים, אני לא רבנית, אני סתם בן אדם, כמו כולכם. אני לא מבינה מה קרה, אני לא מבינה למה זה קרה. אני בטח לא במקום של להסביר את הקדוש ברוך הוא ומה הוא חשב ומה הוא החליט ולמה הוא עושה את מה שהוא עושה. וגם הייתי באמת בימים הראשונים מלאה כעס שאפילו לא יכולתי לנשום מרוב שכעסתי. כל הזמן שמתי לב שאני הולכת בבית, לא, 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 לא נכנס לי אוויר אפילו עד הסוף. לקסקס הייתי כל הזמן. כל כך כעסתי, כל כך כל כך כעסתי. אבל עם כל זה, אי אפשר להתעלם ממה שקדם לאסון הזה. אם אנחנו מדברים על ארבעת המינים ועל אגודה אחת ועל ביחד ועל כל העם ועל להיות מאוחדים, אנחנו יודעים טוב מאוד שבמשך כמה חודשים טובים היה בדיוק ההפך. ולא רק היה בדיוק ההפך, זה גם הלך והחריף והלך והסלים ונהיה, הגיע לכיעור שאי אפשר לתאר את את הכיעור. מה? לא, אני לא חושבת אם זה היה עשי, אבל זה לא משנה. אז סוכות זה כידוע חג של שבעה ימים, כתוב בסוכות ישבו שבעת ימים, כל האזרח ישבו בסוכה. ועל שמיני עצרת הוא חג בפני עצמו, הוא לא קשור לחג סוכות, זה היום השמיני של אחרי החג. פה זה היום שלפני שמחת תורה, בארץ חוגגים את שמחת תורה ושמיני עצרת באותו יום ביחד. ועל היום הזה, על שמיני עצרת, על החג הזה, כתוב בויקרא, כתוב, רש"י מפרש, על שבעה ימים תקריבו אישה לאדוני, ביום השמיני מקרא קודש יהיה לכם, והקרבתם אישה לאדוני, עצרת הוא, כל מלאכת עבודה לא תעשו. רש"י כותב על עצרת היא, עצרתי אתכם אצלי כמלך שזימן את בניו לסעודה לכך וכך ימים, וכיוון שהגיע זמנן להיפטר, כאילו ללכת, אמר בניי בבקשה מכם, עקבו עמי עוד יום אחד, קשה עליי פרדתכם. קשה לי להיפרד ממכם, בבקשה תשארו עוד יום. אני לא יכול להיפרד מהחודש הזה של החגים ככה. היה לנו כיף ביחד, אני אוהב אתכם, תשארו איתי, אל תלכו עוד יום אחד פליז, עוד יום אחד תשארו איתי. וזה שמיני עצרת. בארץ עוד הפעם עושים את שמיני עצרת ושמחת תורה ביחד, וביום שאנחנו חוגגים כאן בדרך כלל שמחת תורה, בארץ זה איסרו חג, וכשאנחנו בערב של שמיני עצרת, כאילו בסוף שמיני עצרת בערב, עושים פה את ההקפות הראשונות, בארץ נגמר שמחת תורה והם עושים את ההקפות השניות, להיות יחד עם אחיהם בגולה, כדי שיהיה לנו ביחד, כל עם ישראל רוקד עם התורה ביחד. אז אנחנו יודעים שכשהקדוש ברוך הוא אומר, קשה עליי פרדתכם, הוא בעצם אומר, היה לנו כיף, היינו ביחד, ועכשיו אנחנו נפרדים, אתם הולכים, ואני נשאר פה לבד, אתם תהיו לבד, אני אהיה לבד, ואני לא רוצה להיפרד, אני רוצה להישאר ביחד. אז באמת, פרידה זה, היינו ביחד ונפרדים, ולהתראות, נפגש עוד חודש, נפגש עוד שנה, נתראה, להתראות. אבל יש גם פרידות אחרות, שהן פרידות לתמיד, שנפרדים לתמיד. וזה פרידות מאוד כואבות. כשמתגרשים, כשמישהו נפטר מהעולם, כשזה סופי. זה פרידה לתמיד. ויש פרידה מסוג אחר בעברית, שזה פירוד, שזה לקחת משהו ולהפריד אותו לחלקים, לפרק אותו לחלקים. לקחת דבר אחד ולפרק אותו לחלקים, להפריד אותו. כשאנחנו לוקחים למשל בצל, שהוא אחד, ואנחנו מפרידים את הגלדים, אז כל גלד עומד בפני עצמו. אפשר לעשות ממולאים, נכון? כל גלד בפני עצמו. אז הפרדנו את הבצל, עשינו פירוד. אז כשמשהו אמור להיות אחד, ואנחנו מחלקים אותו, אנחנו
מפרידים אותו, אז בעצם הדבר נפרד מעצמו. הדבר עצמו, שהוא אמור להיות דבר אחד, הופך להיות כל מיני דברים, אבל הוא פרוד מעצמו, שזה פרידה לא מובנת בכלל, כי בדרך כלל אנחנו נפרדים ממישהו אחר, ממשהו אחר, אבל שדבר אחד נפרד מעצמו. זה קשה, מאוד קשה, להבדיל אלף אלפי הבדלות, טוב, אני עם החיילים, אני הייתי קצינת נפגעים בצבא, חבר, זה לא פשוט. אני עוד פעם אומרת לכם, התמונות שיש לי בראש, אנחנו היינו המחזור של מלחמת לבנון הראשונה, לא פשוט. כן. שמישהו חס וחלילה נקטע לו איבר, אז הוא נפרד מהאיבר שלו לתמיד, הוא נפרד מהאיבר שלו, ועכשיו הוא חסר. אי אפשר לתקן את זה, אי אפשר לחבר לו בחזרה. אפשר לשים פרוטזה, אפשר לשים תותבת, אבל אי אפשר לשים את זה בך. עוקרים לך שן. אין, לא גדל לך חדש. רוצה שם חדש? השתלה. כתר, משהו. זה תותב, זה לא אמיתי, זה כבר לא שלך. וכשאני חשבתי על זה, על הקשה עליי פרידתכם, חשבתי על זה, על ההיפרדות שלנו בחודשים האחרונים מעצמנו. איך אנחנו הפרדנו את עצמנו מעצמנו, והמשכנו להפריד את עצמנו מעצמנו, והלכנו לעוד קיצוניות ועוד קיצוניות, ואולי על זה קשה עליי פרידתכם, אני לא יכול לראות אתכם נפרדים יותר, אני רוצה לראות אתכם מחוברים, מאוגדים, אגודה אחת, ובשנייה וחצי בערך, בכמה שעות, כבר לא עניין יותר אף אחד, אם אתה עם ציצית או בלי ציצית, עם כיפה או בלי כיפה, אתה כן מתפלל בכיכר, אתה לא מתפלל בכיכר, אתה כן אוכל טרפות, אתה לא אוכל טרפות, אתה כן נוסע בשבת, אתה לא נוסע, לא עניין אף אחד, זה לא מעניין כבר אף אחד יותר. זהו, התחברנו בחזרה. אז על אותו... טוב, אני אעצור פה. תמשיך. אני אעצור פה. זהו, הבנו את הרעיון. אז המראות האלה, של העם שלנו מתגייס באהבה עצומה אחד לשני, זה בעיניי נחמה עצומה על מה שחווינו ומה שראינו בחודשים הקודמים. נורא שצריכים להגיע לזה ככה, אבל זה מה שאני רואה, אז זה מה שאני אומרת. אז אצל הקדוש ברוך הוא אין כוחות מנוגדים כמו שאצלנו יש בעולם הזה. בעולם המעשה. אצלו, אצל הקדוש ברוך הוא, הכל שלם, הכל אחד. אנחנו אומרים בתפילה, עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל. ונשאלת השאלה, איזה שלום בדיוק הקדוש ברוך הוא עושה במרומיו? בין מי למי? כאילו, יש לו שם ליטאים וחסידים, כאילו, יש לו מתנחלים ותל אביבים, כאילו, בין מי למי הוא עושה שלום? הקדוש ברוך הוא. אז תשמעו דבר מקסים. מעם לא עז, באלקות עם לא עז, כתוב ככה. שברא הקדוש ברוך הוא בראשית את השמיים ואת הארץ, הוא ברא שבעה רקיעים ושבע ארצות. והפריד בין מים עליונים למים תחתונים. אתם יודעים, ביום השני הוא הפריד בין מים למים, קרא לאלה מים, ולשם יש עוד מים, אז זה שם מים, זה שם מים, שם מים, שמיים. וברא את השמש ואת הירח וצבא הכוכבים, כשכל אחד מהלך במסלול הפרטי משלו, ומסביבם עוד שבעה גלגלים שעליהם כוכבי הלכת סובבים, ועוד שני גלגלים שסובבים את העולם כולו, ולכל אחד ואחד יש מלאך מיוחד משלו. וכל מלאך חציו אש וחציו מים, והרקיעים מורכבים מאש ומים. ואף על פי שהם כביכול אויבים זה לזה, כי איך אפשר להיכנס במקום אחד גם אש וגם מים, כולם חיים ביחד בשלום. כי הקדוש ברוך הוא דיבר ואמר לכולם לחיות בשלום זה עם זה, כמאמר השם עושה שלום במרומיו. וכשם שהשם עושה שלום בכל הבריאה ושם שלום אפילו בין מים לאש, כך הוא יעשה גם שלום עלינו ועל כל ישראל. גם אנחנו, עם ישראל, כנראה זה מים ואש. שאם אנחנו צריכים את הכוח הזה, שהקדוש ברוך הוא משתמש בו כדי לעשות שלום בין מים לאש שם,
והוא צריך לעזור לנו לעשות כאן שלום בינינו לבין עצמנו, בין המים והאש, בין שני הקיצוניות האלה, שנראה כביכול שלא יכולים לחיות ביחד, אבל בוודאי שיכולים. אז כתוב, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום, ורוח אלוהים מרחפת על פני המים, ויאמר אלוהים יהי אור ויהי אור. אז המפרשים מלמדים אותנו שהמילה בראשית היא בעצם שתי מילים, בית וראשית. מה הכוונה? בית זה בגימטריה 2, א' 1, ב' 2, ג' 3, כולם מכירים? אז בית זה 2. וראשית, לפי המדרשים, לפי הספרות שלנו, הם ישראל והתורה. ראשית קוראים לישראל וראשית קוראים גם לתורה. אז בראשית, ממש ממש בהתחלה, היו שתיים. היה את ישראל והיה את התורה. ואז עם זה ברא אלוהים. עם התורה ועם ישראל. כתוב שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא הסתכל בתורה, ולפי מה שכתוב בתורה, הוא ברא את העולם. כתוב, הסתכל באורייתא, הוא ברא אלמה. זה מה שכתוב בזוהר. התורה כבר הייתה. עוד פעם, אני מזכירה לכם שהקדוש ברוך הוא זה היה, הווה ויהיה. שמה למעלה אין זמן. זמן שייך רק לנו, לעולם שלנו, לעולם העשייה. זה מימד. זה כמו אורך ורוחב ונפח. זה ממש מימד. אפשר, זה ניתן למדידה. הזמן. אין זמן אצל הקדוש ברוך הוא, אין זמן. מה שהיה, מה שהווה ומה שיהיה, הכל כזה, עגול, הכל ביחד. אז התורה קדמה לבריאת העולם. הייתה תורה וקדמה לבריאת העולם. סליחה. אז בעצם אומרים לנו שאין תורה בלי עם ישראל ואין עם ישראל בלי תורה. כי אנחנו שניים שהם אחד ולא יכולים אחד בלי השני. זאת אומרת, התורה צריכה מי שילמד אותה ואנחנו זקוקים לתורה. למה אנחנו זקוקים לתורה? מכיוון שהקדוש ברוך הוא אמר עוד דבר, הוא אמר... כך אמר הקדוש ברוך הוא להם לישראל, בניי, בראתי יצר הרע ובראתי לו תורה תבלין. ואם אתם עוסקים בתורה, אין אתם למסרים בידו. מה זה אומר? הוא אומר, אני כשבראתי את העולם, בראתי גם את יצר הרע. יצר הרע זה חלק מהבריאה. בריאה זה תמיד יש מאין. לעומת יצירה, שזה יצירה זה לקחת משהו שכבר נברא ולהוציא אותו ולעשות איתו. אז הוא אומר, אני בראתי את יצר הרע בעולם, יש יצר הרע בעולם, אבל אני בראתי לו גם תבלין, בראתי רפואה, בראתי משהו שיכול להילחם בזה, משהו שיכול לעמוד כנגד זה, משהו שיכול לעזור למי שרוצה להתנגד ליצר הרע הזה, לא להסכים לו, לא לעשות את מה שהוא גורם לנו לעשות, את היצרים שלנו שבא לנו, ואנחנו פשוט הולכים עם הגוף שלנו ולא עם השכל. מה הדרך לעשות את זה? ללמוד תורה. מי שלומד תורה, יש לו את מה שהוא צריך כדי להילחם, את הכלים לפחות, להילחם ביצר הרע. יש כאלה שיש להם יותר, יש כאלה שיש להם פחות, כל אחד בהתאם לעצמו, אבל יש, הכלים נמצאים שם, ארגז הכלים נמצא. מה תעשה עם זה? זה כבר עניין שלך, אבל זה שם. אז לימוד התורה זה משהו שמאפשר לנו לא להיות חיות אדם, אלא להיות בני אדם. זה מאפשר לנו לא לפעול רק על פי האינסטינקטים שלנו, כי בא לנו, כי ככה מרגיש לנו, אלא להשליט את השכל על הרגש. אתם זוכרים, דיברנו על זה פעם לפני הרבה זמן, על זה שיש את הראשי תיבות מלך, שזה מוח, לב, כבד. המוח זה השכל, הלב זה הרגשות, והכבד זה התאוות, היצרים. אז מי שהשכל שלו שולט על הרגש ועל התאווה, הוא מלך. כי המוח שולט על הלב ועל הכבד. מי שהרגשות שלו שולטים על השכל ועל הלב, הוא למח. כי הלב שולט על המוח והכבד. ומי שאצלו התאוות שולטות, הוא כלום. זה רשת תיבות חף למד מן, כלום. הוא פשוט כלום.
הוא מאבד צלם אנוש. זה כבר לא צלם אנוש יותר. זה חיה. אז כדי להיות מסוגלים להשליט את היצר הטוב על היצר הרע, צריכים להשתמש בשכל. וכדי להשתמש בשכל, לנו יש את המנואל של איך עושים את זה. של איך אנחנו מגיעים למצב שהשכל שלנו הוא כלי שאנחנו יכולים להשתמש בו, להילחם ביצר הרע שלנו. שבלעדיו לא נוכל. אם בלעדי התורה אנחנו סתם גוש של יצרים משתוללים. וראינו איך זה נראה כשיצרים משתוללים. בעצם הקדוש ברוך הוא ברא את היצר הרע כדי שיהיה לנו על מה לעבוד, שיהיה לנו על מה לעמול, כן? עמל ממש, על תיקון המידות שלנו, כדי שנוכל, כדי שיהיה לנו על מה לעבוד. ולמה? כדי שנוכל להגיע לשלמות הזאת של שלום במרומיו. בלעדי זה יהיה לנו מאוד מאוד קשה. אז מה זה הדבר הזה שיחבר אותנו אחרי שנפרדנו? בין אם נפרדתי מעצמי, כמו הבצל, או נפרדתי מחלק אחר שלי, זה התורה. כשכולנו מתאחדים סביב התורה, אז אנחנו חוזרים להיות גוש אחד, אנחנו חוזרים להיות מהות אחת, ישות אחת. ולכן אנחנו גם רוקדים איתך. כי כמה הרבה היא עושה בשבילנו, שאנחנו אפילו לא יודעים. אתם יודעים שאומרים על הסוכה, שהיא כמו חיבוק של הקדוש ברוך הוא, שההלכה אומרת שלסוכה צריך להיות לפחות שלוש דפנות, לא צריך יותר. שתיים באותו אורך ועוד אחת שהיא שליש מהאורך של השתיים האחרות. בשיר השירים כתוב על הקדוש ברוך הוא, שמאלו תחת ראשי וימינו תחבקני. זה כמו שאת הולכת עם בעלך או עם החבר, ואת שמה את הראש כזה והוא מחבק אותך ככה, זה בדיוק הצורה של הסוכה. שתי דפנות באותו אורך ועוד אחת שהיא שליש מהשתיים האחרות. לא צריך יותר מזה בשביל שסוכה תהיה קשרה. וזה כמו חיבוק. זה בעצם כאילו שהקדוש ברוך הוא מחבק אותנו. וראינו חיבוקים אחרים ביום שבת. חיבוקים של משפחות שהתחבקו וככה נפרדו מן העולם בחיבוק. אחרי שהיינו בתוך הסוכה מחובקים, עכשיו יש חיבוקים אחרים. וזה ממש תאו ובואו. זה ממש עולם הפוך. וכתוב בבראשית, והארץ הייתה תאו ובואו, וחושך על פני תהום, ורוח אלוהים מרחפת על פני המים, ויאמר אלוהים, יהי אור ויהי אור. מתוך החושך, מתוך החושך נהיה אור. מתוך החושך נהיה אור, לא נוצר, הוא לא יצר, הוא לא ברא אור. היה חושך ומתוך החושך הזה נולד, שלפנו אותו, גילינו, נגלה האור הזה. הוא נקרא אז בהתחלה אור הגנוז. הוא גנוז מכיוון שהוא גנוז זה מוכבה. כי כרגע הוא מוכבה, אנחנו לא יכולים, אין לנו גישה אליו. יש לפעמים צדיקים גדולים שיש להם גישה מעט, כאילו צדיקים מעטים מאוד שיש להם גישה והם יכולים לראות דברים שמקצה העולם של הקצה העולם שאין לנו אין שום השגה בזה, אבל יש עדויות ויש אנחנו יודעים שזה קורה. אז הם באמת מתחברים אל האור הגנוז, לנו אין כל כך את היכולת הזאת לעשות את זה. וכתוב בספרות שלנו בתורה שבעל פה שתוהו ובוהו וחושך על פני תהום, אלה ארבעת הגלויות שלנו. תוהו זה בבל, בוהו זה פרס ומדי, חושך זה יוון, ועל פני תהום זה עכשיו, זה גלות אדום, זה הגלות שאנחנו נמצאים בה. אנחנו נמצאים בגלות אדום, בגלות האחרונה ובחושך הכי כבד. ואתם מכירים את השיר של שלום חנוך שהוא שר הכי חשוך תמיד לפני עלות השחר. כאילו החושך הכי הכי כבד, הכי הכי קשה, זה ממש בכמה דקות לפני שעלות השחר מגיעה. זה החושך הכי כבד של הלילה. ממש בסוף, ואנחנו נמצאים בסוף, בחושך הכי הכי כבד. והתורה אומרת לנו גם שבתוך כל החושך הזה, רוח אלוהים מרחפת על פני המים. זאת אומרת, גם במקום שחשוך, ואנחנו לא רואים כלום, חושך מצרים, חושך כבד, חושך שאפשר להרגיש אותו, שהוא כמו סמיכה,
בתוך כל הדבר החשוך הזה, שנראה לנו שאין כלום, רוח אלוקים מרחפת שם על פני המים. הוא נמצא שם. ואם אתם תחשבו על זה, תשמעו, ובטוח שמעתם ואתם שומעים, על ניסי ניסים שקרויים בתוך כל התופת הלא נורמלית הזאת. דברים שאי אפשר להאמין שבכלל יכולים להתרחש, מתרחשים. כל הבית נשרף, התפילים נשארו. כל הבית נשרף, רק הארון ספרים היהודי עומד. כאילו, תמונות שאי אפשר, אי אפשר להבין. קיבוץ שלם של השער היה סגור, אז הם לא הצליחו להיכנס. כאילו, דברים באמת, ניסי ניסים, אתם יודעים, אני לא צריכה להגיד לכם. ויאמר אלוהים ויהי אור ויהי אור. הוא אומר, אני מראה לכם, בזה שאני אומר לכם שבתוך החושך הזה יש אור, כדי שאתם תדעו שאתם אם תחפשו מספיק טוב תוכלו למצוא אותו. אתם יכולים לדלות את האור הזה מתוך החושך אם רק תדעו איך לעשות אותו. והוא אומר, כתוב בישעיהו, זה כתוב, אני אדוני ואין עוד, יוצר אור ובורא חושך, עושה שלום ובורא רע, אני אדוני עושה כל אלה. שמעתם מה הוא אומר? הוא יוצר אור ובורא חושך. אמרנו, בורא זה יש מאין. יוצר זה לקחת ממשהו שכבר קיים ולהוציא ממנו משהו שכבר היה שם, אבל אנחנו מגלים אותו. מגלים אותו, כאילו לגלות זה גם להוציא את הכיסוי. והוא אומר, ומה זה אור? נר מצווה ותורה אור. אם אתם רוצים להגיע אל האור, יש מקום להתחיל איתו. נר מצווה שהדלקנו ותורה אור. זה המקום להתחיל ממנו, אם אנחנו רוצים לגלות את האור, למצוא את האור הזה, למצוא את את האור שבתוך החושך, את נקודות האחיזה שלנו, איכשהו לצאת מהמקום הזה ואיכשהו לחזור, איכשהו לחזור לחיים אחרי כל זה. אחרי כל הדבר הזה שאנחנו חווים. סליחה? גם לכל בן אדם באופן אישי. נכון. כשיש לכם חושך, אז אתם יכולים לעשות את אותם דברים. אז מי שלא יודע, אני מטפלת. אני מטפלת בזוגות, במשפחות, גם באנשים לבד, לא חייב להיות זוגות או משפחות. ובדרך כלל זוגות שמגיעים אליי, מגיעים בחושך נוראי. נוראי. סטטיסטית, אנחנו היום די יודעים ש בדרך כלל זוגות מגיעים לטיפול, הם מאחרים בשש שנים, בממוצע. הם באיחור של שש שנים כשהם מגיעים. זאת אומרת, אם יש איזושהי בעיה, לא לחכות, לא לחכות, חבר'ה, לא לחכות, גילוי מקדים, אתם יודעים. כמו במוגרפה, ממוגרמה, נכון? גילוי מקדים, גילוי מקדים, לא לחכות. שמשהו לא מסתדר, שמשהו לא טוב, מנסים לסדר את זה לבד, רואים שזה לא מסתדר, חודש, חודשיים, שלושה, שנה, גג, זהו, יאללה. תמצאו מישהו שיעזור לכם לצאת מהבוץ הזה, לצאת מהחושך הזה, למצוא את האור בחזרה. כי אני באמת מאמינה, באמת ובתמים, שזוג שאהבו אחד את השני, יאהבו אחד את השני תמיד, אם יאפשרו להם. אם הם ימצאו את הדרך לעשות את זה, הם ימשיכו לאהוב אחד את השני. זה, אם האהבה היא באמת אהבה, היא לא נעלמת. כאילו זה אנרגיה שלא יכולה להיעלם פתאום. לאן היא תלך? אהבה זה דבר כל כך חזק, אהבה שמחברת שני אנשים שבאים מעולמות שונים, ממשפחות שונות, כאן באמריקה אנחנו רואים את זה, אנשים מדברים אנגלית, מתחנים אנשים שמדברים עברית, מעדות שונות, מתחברים בחיבורים שהם כאילו, איך בכלל הכרתם, איך מצאתם בכלל אחד את השני, איך זה קרה בכלל שנפגשתם והתאהבתם והתחתנתם, זה אהבה עצומה. שכל האהבה הזאת תפרח מהחלון ותבואו תשבו על הספה, לא יכולים להסתכל אחד על השני כבר? למה? למה להגיע לכזה חושך? אלה דברים שאפשר לעצור אותם לפני שהם קורים. אז מתחילים לא נעים, ומה יגידו וידעו. אז שתדעו לכם שאנשים חזקים אלה אנשים שיודעים להגיד שקשה להם. אנשים חלשים יש להם בעיה להגיד שקשה להם, אנשים חזקים יכולים. אז תהיו חזקים, לא לחכות לבלגן.
כי גם זה פרידה. זה עדיין אנשים שגרים באותו בית, אבל כבר פרודים, נפרדו. כבר אין את הביחד הזה, הדבק הזה נעלם. ואז קשה, קשה למצוא אותו. כמה זמן אנחנו כבר מדברים? אוקיי, זמן. עוד קצת. אני חושבת אם אני אדבר על זה או על זה. טוב, אז אני מדובר בפרשת בראשית על זה שהקדוש ברוך הוא ברא את אדם, נעשה אדם בצלמנו ובדמותנו, ואז לא טוב להיות האדם לבדו, עברה לו עזר כנגדו. הנה הזוג, הנה איך הזוג הזה נברא. אנחנו יודעים מהמדרשים, מספרות חז"ל, ממה שיש לנו, שכשאדם וחווה נבראו, הם נבראו מחוברים גב אל גב, היה צריך להפריד אותם, ואז הם היו צריכים, ואז הם יכלו לעמוד פנים מול פנים. ולכן זה עזר כנגדו. כי אי אפשר להיות זוג שעומדים ככה. אי אפשר ככה, אי אפשר ככה. חייבים להיות אחד מול השני, חייבים לראות אחד את השני, וחייבים לאפשר לכל אחד לעמוד במקומו ולהיות בצד שכנגד לצד השני. וזה לא כדי להתנגד, וזה לא כדי לעשות דווקא, או להקשות על האדם השני, אלא רק כשעומדים ככה אפשר באמת להישען אחד על השני. אם לא עומדים אחד מול השני, אחד כנגד השני, אין על מי להישען. אז עומדים לבד ונופלים. רק מול אחד מול השני אפשר להישען אחד על השני. תזכרו את זה. אז עזר כנגדו זה לא להיות נגדו, אלא כנגד, ממול, כדי שאפשר יהיה להיאחז אחד בשני, כדי שאפשר יהיה להישען אחד על השני, כדי שבאמת אפשר יהיה לעשות את מה שאנחנו קוראים לו ניסויים, שזה לשאת אחד את השני, לעזור אחד לשני, לשאת את המסע הכבד הזה, שנקרא גידול ילדים, משפחה, חיים, זה לא פשוט. אבל בשניים זה הרבה יותר קל. וכשהשניים הם באמת עובדים ביחד, אז זה נראה אחרת, וכולם יכולים לראות את זה. אז כשעומדים אחד מול השני, אחד כנגד השני, אז באמת יש עניין של השלמה. אני משלים אותך ואת משלימה אותי. לא במובן שיש לי את התכונות שאין לך, אז אני משלים אותך. אני אוהב לרכב על סוסים ואת אוהבת לקרוא ספרים, אז אנחנו משלימים אחד את השני. לא, זה לא זה הרעיון. להשלים אחד את השני זה מה החוזקות ומה החולשות שלנו, ומה כל אחד טוב, מה יש לו לתרום לתוך הקשר הזה. וכשאנחנו מדברים על להשלים אחד את השני, אנחנו מדברים על לעשות שלום. להשלים, אמרנו שלם, שלום. אז כשזה שלם וזה אחד מול השני ומשלימים, אז יש שלום. ולא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה לישראל, אלא השלום. לעשות שלום אחד עם השני. אז רק שתדעו, שיהיה לכם גם אם תרצו לעזור למישהו אחר, אם פעם מישהו ישאל אתכם, אחד הכלים הכי טובים לעזור לזוג שנמצאים באימפס, בקושי, בקונפליקט, שקשה להם להתחבר בחזרה, זה לשאול אותם איך הכרתם. באותו רגע ששואלים את הזוג איך הכרתם, כל האנרגיה בחדר משתנה. פתאום נזכרים במה התאהבנו, ומה אנחנו אוהבים, ואיך זה היה, ומתחילים לספר את הסיפור, ומתוך כל הסיפור הזה פתאום נזכרים שבעצם אנחנו רואים אוהבים אחד את השני. ושהתרחקנו, אבל עוד לא נפרדנו. ויש לנו על מה להישען, ויש לנו על מה להתבסס, ויש לנו על מה לבנות שוב מחדש, ביחד אם רק רוצים. זה לא שזה לא עבודה קשה, אבל זה אפשרי. אז תמיד אם אתם נתקלים באיזה זוג שקשה לו, תשאלו אותו איך נפגשתם. זה מיד משנה את הכל. איך נפגשתם. ואז אפשר לשלוח אותם הביתה להתחיל מבראשית. יאללה, בואו נתחיל מחדש. אז איזה תבלינים נותנת לנו התורה לזוג כזה, למשל, שאנחנו רוצים לעזור להם להתחיל מבראשית? אז בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. זאת אומרת, ברא הקדוש ברוך הוא שני דברים נפרדים.
אחד למעלה, אחד למטה, הם לא נוגעים אחד בשני, הם נפרדים. וזה בדיוק מה שיש לנו בזוגיות, עזר כנגדו, לא נוגעים אחד בשני. זה לא המשכיות, זה לא ביחד, זה אחד נגד השני, אחד מול השני, במובן מול. כמו שאומרים שעם ישראל חנה נגד ההר, במתן תורה, הם לא היו נגד ההר, נגד, לא היה להם שום דבר נגד ההר, הם פשוט היו מול. זה אחד מול השני, נגד זה במובן של מול. אז יש לנו קודם כל שמיים וארץ, לא, לא ביחד, לא אמורים להיות אינמשט, לא אמורים להיות ביחד, הכל ביחד, קניות ביחד, רופא ביחד, לישון ביחד, והכל, לא צריכים הכל ביחד. כל אחד בפני עולם בפני עצמו, אחד נגד השני, שיהיה לכל אחד את עולמו שלו, ונפגשים מדי פעם. אבל כל אחד שיהיה לו את עולמו. מה? אוקיי. והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום, ורוח אלוקים מרחפת על פני המים. זה להזכיר לנו שגם בתוך קשר וגם בתוך זוגיות, זה בסדר גמור שלפעמים יש בלגן ותוהו ובוהו. לא צריכים תמיד שהכל יהיה פיקס. מותר להתווכח, מותר לריב, מותר לא להסכים, מותר גם להגיד אני שונאת אותך או אני שונא אותך, בסדר, יעבור. מותר, הכל מותר. הממה צריכים גם לדעת איך להשלים. כן, גם בשבילנו זה טוב להזכיר לנו מה צריך. אז בסדר, זה בסדר. זה בסדר שיש גם מהדברים האלה, אבל עוד פעם, צריך לזכור תמיד שצריך גם להשלים וצריך לחבר בחזרה ולא לנטור טינה. והעצה הכי טובה שקיבלתי מחמותי, גם העצה היחידה שקיבלתי מחומתי, כי שאלתי אותה, הייתה לא ללכת לישון כועסים. יישמתי. אני לא ידעתי, כי אני באה מבית של הורים גרושים, לא זוכרת את אבא ואמא שלי ביחד בכלל כמעט, הייתי בת שבע כשאבא שלי עזב, אז אני ממש לא זוכרת מה היה לפני זה, לא ראיתי איך חיים ביחד. ושהכרתי את בעלי והגעתי אליו הביתה וראיתי את הלוי דבי של ההורים שלי, אמרתי, יו, יש כזה דבר. חשבתי שאין, אבל יש, הנה יש. ואז אמרתי, רגע, גלו לי איך עושים את זה, אני צריכה לדעת איך עושים את זה, איך מגיעים לזה. איך מגיעים לזה ש-20 שנה אחרי, לא זוכרת כמה שנים הם היו אז נשואים, עוד אוהבים אחד את השני וכזה כיף לכם ביחד, אני רוצה לדעת איך עושים את זה. אז באתי לכם אותי ושאלתי אותה, שאלתי אותך משהו, איך? לא הולכת לישון כועסים, אוקיי. אז היו לילות שלא ישנו. So early for her. למה early? בת כמה את? לא, היא צחקה, היא לא צחקה, אז אמרתי אולי היא לא הבינה. ואז ויאמר אלוקים ויהי אור, ויהי אור. אז עכשיו, כשאנחנו נזכרים מחדש שאנחנו אוהבים אחד את השני, זאת הערה מאוד גדולה. כי עד עכשיו שכחנו, כי רבנו והיו דברים קשים, והתרחקנו ולא טוב לנו וקשה לנו, אבל אם אנחנו נזכרים איך הכרנו ואנחנו עדיין אוהבים, יש הערה מאוד גדולה, זה מרקח, זה מחמם את הלב, זה מכניס אוויר פתאום לתוך הדבר הקשה הזה, כי זה קשה. כשנמצאים ביחד וחיים ביחד ומתחתנים, ואף אחד שעומד מתחת לחופה לא חושב אי פעם, ואין לו כוונה שעוד 20 שנה אני אהיה ברוגז עם אשתי או אני אהיה ברוגז עם בעלי, אף אחד לא. אז כשזה מגיע ומגיעים למקומות האלה, שכאילו, אז איך הגענו לפה? ואיך יוצאים מפה? אז הנה, אנחנו עכשיו לומדים איך לצאת. ויהיה אלוקים את האור כי טוב, ויבדל אלוקים בין האור ובין החושך, ויקרא אלוקים לאור יום, ולחושך קרא לילה, ויהי ערב ויהי בוקר, יום אחד, שמתם לב שזה קודם ערב ואחר כך בוקר, קודם חושך אחר כך אור. יום אחד, לא יום ראשון, יום אחד, נכון? כתוב יום שני, אחר כך כתוב יום שני, יום שלישי, יום רביעי, יום חמישי, יום שישי, שבת. אבל על היום הראשון לא כתוב יום ראשון. למה לא כתוב יום ראשון? לא כתוב יום אחד ויהי ערב ויהי בוקר, יום אחד ולא יום ראשון, כמו בימים האחרים, כי התורה רוצה ללמד אותנו שהערב והבוקר זה אחד. היום הזה של ערב ובוקר עושה יום אחד. זה לא שני דברים נפרדים.
יש בוקר ויש ערב, והם נפרדים אחד מהשני, וכשמחברים אותו... Is that why the Jewish day starts the night before? כן. Interesting. No? כן, יתחיל מערב קודם. מתחיל, או ערב קודם, on the Jewish calendar. חגים, שבתות, הכל מתחילים מהלילה. יפה. אז עכשיו שאנחנו יודעים שהדבר הזה נמצא בתוך הבריאה, וזה חלק מהמהות שלנו, וחלק מהמציאות שלנו, אז גם בתוך הקשרים שלנו, בתוך הזוגיות שלנו, בתוך מערכות יחסים אחרות שלנו, אנחנו צריכים להבין שיש אור ויש חושך, ורק שניהם ביחד מהווים דבר אחד. אי אפשר רק את זה בלי זה, ואי אפשר רק את זה בלי זה, וצריכים ללמוד איך לא לתת לחושך לזלוג לתוך האור, וגם לא לתת לאור לזלוג לתוך החושך, כי גם אותו צריך, לפעמים צריך גם לא לראות. בתוך קשרים אנחנו צריכים לפעמים לא לראות כל דבר, כי אם אנחנו נסתכל על כל דבר ונראה כל דבר, זה עצבים לא נורמליים. למה הוא לא שם את המכנסיים במקום וזורק את הגרביים שם ולא סוגר את הדלת ולא מוריד את הקרש וישאיר כ... אם מסתכלים על כל דבר וכל דבר זה אור וכל דבר רואים, זה עינוי, זה עינוי סיני. אתם יודעים למה קוראים לבוקר בוקר? כי בבוקר האור הוא אור מיוחד, האור של הבוקר. רואים בו הכל, וזה בוקר מימי המילה ביקורת, רואים את הכל בתוך האור, אז צריכים גם בתוך האור, גם בתוך קשר, לדעת שלא צריכים כל הזמן אור ולא צריך הכל לראות, וצריך גם לפעמים להחשיך, לא ראיתי, כי אחרת אנחנו עוד פעם נכנסים למקומות שקשה לצאת מהם. אז עכשיו צריך לברוא את העולם הזה מחדש מבראשית, יום אחרי יום, צעד אחרי צעד, לתת יד ויאללה להתחיל, לתת לתינוק הזה ללמוד מחדש ללכת. ויברא אלוקים את האדם בצלמו, בצלם אלוקים ברא אותו. אז כל אחד ואחד מאיתנו הם בצלם אלוקים. כשאנחנו מדברים על צלם אלוקים, זה לא כמו אצל הגויים, שזה בתמונה, כאילו צלמניה, שאנחנו נראים כמוהו, לא, לא על זה מדובר, אלא מדובר על המהות, על המהות של הבן אדם, על המידות של הבן אדם. אומרים מה הוא רחום וחנון, אף אתה יהיה רחום וחנון. אותו דבר, התכונות כביכול שיש לקדוש ברוך הוא, לנו גם יש אותם. לזה הכוונה בצלם אלוקים. כל התכונות שאצלו, לנו יש. כל המידות שיש לו, לנו יש. אם העולם נברא בעשר מאמרות, עשר פעמים הקדוש ברוך הוא אמר ויהי, אז בעשר מאמרות נברא העולם, והכלים שבהם משתמש הקדוש ברוך הוא לברוא את העולם אלה עשר הספירות, אנחנו פעם אולי נלמד את הדברים האלה, ועשר הספירות מקבילות למידות, לתכונות אישיות, אז אנחנו אומרים שאם אנחנו נבראנו בצלם אלוקים, זאת אומרת גם בנו יש את הדברים האלה, כמו שיש בו. כן, זה לא אימג', זה צלם, זה משהו אחר. זה לא קופי, זה לא צלם, זה לא תמונה, זה אין טרנסליישן. מה שהטרייטס שלו, שהוא רחום וחנון, ערך אפיים ורב חסד. How you want to get closer to Hashem? המידות שלו. The way that he acts to us, that's how we act. אז אם אנחנו אומרים שהקדוש ברוך הוא יש לו את היכולת לברוא עולם, והוא ברא אותנו בצלמו ובדמותו, זאת אומרת שהוא נתן גם לנו את היכולת בעצם לברוא את עולמנו. אומרים על האדם שהוא עולם קטן. יש עולם העולם ויש את העולם הקטן, שזה אנחנו. ואם אנחנו בצלם אלוקים, ואז יש גם לנו את היכולת לברוא. לברוא דברים זה כביכול כאילו ליצור יש מאין. אבל אנחנו לא באמת יכולים ליצור יש מאין, כי אנחנו לא הקדוש ברוך הוא, אבל אנחנו כן יכולים לקחת את מה שיש לנו וליצור באמצעותו עולם. זה בנו, זה תלוי בנו. זה תמיד בחירה שלנו. בכל צומת וצומת, מישהו עוקף אותך בכביש, באותו רגע את בוראת עולם. את יכולה לצפצף טוב ולעשות לו, או שאת יכולה להגיד, בטח הוא במהר לבית חולים, כאילו, שיגיע בשלום, כאילו, נכון? כאילו טרנקווילה, כאילו, תשפטי לקו זכות, תהי רגע קדוש בו, תבריאי עולם, תבריאי עולם טוב, תבריאי עולם חיובי. כן, ברת עולמות, אבל יש מעבר ללסתום את הפה, יש באמת לחשוב מחשבות טובות. שזה משהו כבר אחר לגמרי. לסתום את הפה זה קשה מאוד, אבל לחשוב מחשבות טובות, עוד פעם, אז תזכרו שיש לכם את היכולת הזו, מכיוון שלקדוש ברוך הוא יש את היכולת הזאת. אז אם הוא יש לו את היכולת הזאת, גם לך יש את היכולת הזאת. לחשוב מחשבות טובות על מישהו. מישהו מתנהג אלייך לא יפה, אפשר לשנוא אותו, ואפשר גם להגיד לעצמך,
נורא לא נעים לי כרגע, אבל מסכן. מסכן. הוא מסכן, לא אני. כאילו, הוא מסכן. מסכן שיש לו את הצורך להוציא ככה רעל על מישהו אחר. מסכן. ואז את נמצאת במקום אחר, שאת לא מרגישה צורך להחזיר בחזרה. בעצם העולם שאנחנו בוראות זה כדי להיטיב עם עצמנו, ובזמן שאנחנו מיטיבים עם עצמנו, אנחנו מיטיבים גם עם אנשים אחרים. אז העולם שלכם, העולם הפרטי שלכם, אתם מחליטות אם זה יהיה עולם של שלום או עולם של מלחמה. אתם מחליטות אם זה יהיה עולם של חסד ונתינה או עולם של ריחוק והפרדה ונפרדים. אתם בוראות, זה אנחנו עושות את זה. ויש לנו את היכולת לעשות שלום בין אש ומים. בדיוק כמו שיש לקדוש ברוך הוא את היכולת, עוד הפעם, ברור שזה לא בדיוק, אבל בקטנה יש לנו את היכולת אפילו לעשות שלום בין אש ומים. אז היא תעזור לו לראות דברים מהצד שלה, והוא יעזור לה לראות דברים מהצד שלו, וזה לא למה אתה לא יכול לראות את הדברים מהצד שלי, אלא וואלה, מעניין מה אתה רואה מהצד שלך. ולא למה אתה לא רואה את מה שאני רואה מפה, ולמה אתה לא מוכן להבין את מה שאני רואה, ולמה אתה לא מכיל אותי, אלא וואלה, מעניין מה הוא רואה, מעניין מה היא רואה בצד השני, ומעניין מה הוא רואה בצד השני. זה לא נגד. זה לא לוקח מאף אחד שום דבר, זה שמישהו רואה דברים שונה מאיתנו. תזכרו שאנחנו עומדים במקומות שונים. אני, נגיד אם זאת אני לא יכולה לראות את מה שהוא רואה, כי זה בגב שלי. והוא לא יכול לראות את מה שבגב שלו, אבל אני רואה את מה שבגב שלו, כי אני עומדת פה. אז אנחנו לא יכולים תמיד לראות את הדברים עין בעין, כי אנחנו לא עין בעין, אנחנו אחד מול השני. אז לא לקחת את זה אישית. הוא לא אוהב אותי, זה לא נכון. הוא פשוט רואה את הדברים אחרת. אז בואי תנסי לראות רגע בעיניים שלו את מה שהוא רואה, בלי לקחת אישית, מה הוא רואה בעיניים שלו, ותראי איך התפוגג לך כל הנעלבת. לא צריך להיעלב. זה לא נגדך, זה שהוא רואה מה שאת לא רואה, כי זה בגב שלך. הוא רואה אחרת. וחוץ מזה, גברים זה בכלל עולם אחר, אז אנחנו נדבר על זה פעם אחרת. אז אני מאחלת לכולנו, עוד הפעם, שנזכה למלא את עצמנו באור, שזה תורה, ושנזכה להפיץ אור לעולם, ונתחיל עם עצמנו, כי אנחנו עולם קטן, עצמנו, בני המשפחה שלנו, הקהילה שלנו, העם שלנו. לא נשכח אף פעם שאנחנו בצלמו של אלוקים, כל אחד ואחד מאיתנו, הילדים שלנו, השכנים שלנו, הקהילה שלנו, החברים שלנו, כולם בצלמו של השם. לא כולם יודעים את זה, לא כולם מבינים את זה, אבל אם את תתחילי לעשות, יש לזה אפקט, בדיוק כמו שאנחנו מרגישים את ההדף של העדבות של מה שמגיע מהפיצוצים הענקיים האלה בארץ, אנחנו מרגישים עד לכאן את הבומים האלה. את ההדף. ממש מרגישים את ההדף, זה אי אפשר שלא. נכון. אותו דבר, גם דברים טובים יש להם הדף. מרגישים את זה פחות, אבל זה ישנו. אל תשכחו שזה ישנו. אנחנו לא צריכים לחכות את חנוכה בשביל לגרש את החושך ולהביא אור, בנו חושך לגרש. אפשר כבר מעכשיו להתחיל להוסיף אור לעולם. הדלקנו נרות, תודה נטלי. ואנחנו עושים שיעור, וזה אור, ולקרוא תהילים, זה אור, ולהעביר דברים טובים בוואטסאפ. לא להעביר דברים לא טובים. אמן. להעביר דברים של אור אחד לשני. לעודד אחד את השני. לאפשר גם לכל אחד ואחד להתמודד בדרכו. לא להגיד למישהו אחר איך הוא אמור להתמודד עם האובדן שלו, עם האבל שלו, עם הקושי שלו. כל אחד מתמודד בדרכו, ולכל אחד מותר להתמודד בדרכו. אין לנו עוצר, שעון סטופר, לכמה מותר להיות עצובים, וכמה מותר להיות עצבניים, וכמה מותר לכעוס, או עד מתי לא תתפקדי. תרשי לעצמך, כל אחת שתרשה לעצמה להרגיש את מה שהיא מרגישה, ולא לשפוט אנשים אחרים. זה המון אור. לקרוא תהילים, לחייך למישהו, חבק מישהו, לעשות טוב. לעשות בעצם את מה שאנחנו יודעים הכי טוב לעשות, שזה בדם שלנו, בניגוד לאימח שמם, שזה להיות ראשי תיבות גבר, גומלי חסדים, ביישניים ורחמנים. שזה אנחנו, זה בא לנו בקלות הדברים האלה.
בא לנו בקלות לעשות חסדים, בא לנו בקלות לרחם על מישהו, ולכן אנחנו חושבים שכולם ככה, אבל לא, הם לא. למה? כי אין להם את התורה. לא גדלו עם זה, אין להם את זה. אז אנחנו נסיים בתפילה קצרה, זה פסוק שמצאתי בספר ישעיהו שכזה עשה לי, יאללה. בילה המוות לנצח, ומחה אדוני דמעה מעל כל פנים, וחרפת עמו יסיר מעל כל הארץ, כי אדוני דיבר. אמן. אמן, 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 אמן. אמן, אמן, אמן ואמן. אנחנו עכשיו יש לנו שיר, אני אקריא לך את אני אקריא לכם את המילים בינתיים. אבא, אין מי שיגן עליי, אבא תרחם עליי, אבא כולם חוגגים ורק אני בבית, אבא מישהו אמר לי משהו שגרם לי להרגיש כל כך קטנה, אבא מי יגן עליי, אבא תענה אולי, אבא כולם שחקנים ורק אני בסדר, אבא רק תקשיב עד שהלב שלי מרוקן, דפוקים פה אבא, כל אחד חושב שהוא מתוקן, אבא רק אתה יודע מה אני עוברת, אבא יש דברים שלעצמי אני אפילו לא מספרת, אבא תחבק אותי, אני ישנה לבד, אני לא שאלתי כי שוב אין לי מצב רוח וזה נראה לי לא נורמלי שתנוח, אז שכחתי לשאול, מה איתך אבא? איך אתה מרגיש? איך הילדים? לכולם בעיות ואתה כזה רגיש, אבא מה איתך? אתה צריך חיבוק אולי? שתדע שאתה המלך שלי. מה איתך אבא? איך אתה מרגיש? לא שאלתי כי אתה הכי חזק, אבל הכי רגיש. אבא מה איתך? אבא צריך חיזוק אולי? שתדע שאתה אבא הכי טוב בעולם. אבא אני כפויה טובה, מיואשת מעצמי. אני גוזרת על עצמי לנעול אותי בחדר. אחרי שהגשמת כל חלום שלי ומעבר. אבא אני אשתנה. לכשאפנה לבוא. אבא עד שזה יקרה תנגב לי את הדמעות. אבא, אני מקווה שאתה שמח, שאתה בטוב. וואו. הודיה. הודיה אז אולי. מילים, לחן וביצוע. Yeah, you found it? Yes, that one. What is it? There, the third one, huh? Yeah, the third one. With the white הלבן. One. Yeah, the white one. תשימי בווליום, שנשמע. אולי, אבל את אבא. אבא לא יקום.